יום העצמאות האריתראי שנחגג אתמול בקריית מלאכי בחסות שגרירות אריתריאה בישראל הציף בעיה שכמעט אינה מוכרת לישראלים, אך מוכרת היטב למשטרה ולמבקשי המקלט, המאבק האלים בין תומכי המשטר האריתראי למתנגדיו. 17 שוטרים, קטטה המונית, קירות, סכינים, כל זה הילדים שלנו רואים. הקטטות בין האריתראים הפכו לעניין שבשגרה ולא רק בקריית מלאכי. גם על פי נתוני המשטרה, רוב אירועי האלימות בדרום תל אביב הם בין התומכים במשטר לבין המתנגדים לו. כל לילה מתחילים ב-11 עד שעה 2-3 בלילה עושים מלחמה פה, טרור. מגיעים 60 גברים פה לעשות בלגן עם חשמלית מחדק ועם הספרי. יש לנו גם כמה מהקהילה שלנו שהם ירביצו להם בסכין גם. הם גם עכשיו בבית חולים. ככל שנכנסים לעומק הבעיה האריתראית, הפערים בין מבקשי המקלט הראויים להגנה לאנשי ימין הבקיאים בעובדות הולכים ומצטמצמים עד שנראה לפעמים שכמעט אין להבחין ביניהם. צריך לשים סוף לפרסה הזאת. הממשלה צריכה להוציא את מי שהוא תומך משטר ולוודא שכל מי שהוא לא פעיל פוליטי ומתנגד משטר נרדף, שגם הוא יחזור לארצו. רוצים לזרוק אותנו באחד, אבל לא ניתן להם את התענוג זה. יש לנו הרבה מאגר עבודה, כמעט 3,000 עד 4,000. זה אנחנו מכירים אותו. ברגע שרוצה ממשלת ישראל ניתן לו, אנחנו נוכל לתת לו אחד איפה נמצאו כולם אנחנו יודעים. כל האלפי אנשים שאפשר לראות גם בווידאו, גם בצילומים חוגגים במשימת עצמאות, כולם הגיעו דרך סיני כמסתננים, בדיוק כמו כל היתר, והם פשוט טוענים שהם מתנגדי משטר, אבל הם לא. אני יש לי הכוחות, בחורה תומכת בדיקטטור, וביקשה בקשה מקלט שאמרה, אמא שלי במעצר, אחותי אנסו אותה, ואנסו אותי, הרבה מיני דברים. כדאי לבדוק מהר, אפשר לעלות בקלות על מישהו ממש תומך נלהב ומישהו מתנגד פעיל פוליטי. אולי היחסים הדיפלומטיים החמים בין המדינה למשטר הדיקטטורי באריתריאה הם שגורמים לממשלה להחליט שלא להחליט באיזה צד לתמוך. הגיע הזמן, ממשלת ישראל, לראות את הבקשה מקלט שלנו, ואנחנו נוכל לעזור. בכל עוד תימשך ההתמהמהות התמוהה בבדיקת בקשות המקלט, כנראה שנמשיך לחוות את המאבק הפנים אריתראי כאן בישראל. אני בגלל שקסר לעצמאות ברחתי למדינת ישראל באתי, בסדר? מישהו רוצה לחגוג לא בישראל, רק במדינה שלנו.